שיעור מספר 15, בית קפה. אוצר מילים. מלצר. מלצרית. בית קפה. כוס. ספל. צלחת. כפית. מפית. תשר, טיפ. קפה עם חלב. קפה שחור. קפה נמס. עוגה. נבחר. מים מינרליים. מיץ. משקה קל. עיתון. בשמחה. תודה. בבקשה. כמובן. שמות תואר. קל. קלה. טבעי. טבעית. הפוך. הפוכה. רגיל. רגילה. פעלים. להציע. להגיש. לחכות. לנוח. ככה מדברים. מה בשבילך? משהו קר לשתות? את החשבון בבקשה. צריך ואחר כך צורת המקור. צריך ואחר כך שם עצם. אני, אתה, הוא צריך ללכת. צריך כסף. אני, את, היא צריכה לבוא. צריכה משקפיים. אנחנו, אתם, הם צריכים לנוח. צריכים מים. אנחנו, אתן, הן צריכות לחכות. צריכות נעליים. לאחר כל נטייה של יכול, נמצא פועל בצורת המקור. יכול פלוס צורת המקור. אני, אתה, הוא יכול ללכת. אני, את, היא יכולה לבוא. אנחנו, אתם, הם יכולים לנוח. אנחנו, אתן, הן יכולות לחכות. אני צריך ללכת. הייתי צריך ללכת. אתה צריך לקום. היית צריך לקום. את צריכה לבוא. היית צריכה לבוא. הוא צריך להיות כאן. הוא היה צריך להיות כאן. היא צריכה לעבוד. היא הייתה צריכה לעבוד. אנחנו צריכים לחשוב על זה. היינו צריכים לחשוב על זה. אתם צריכים לבוא מוקדם. הייתם צריכים לבוא מוקדם. אתן צריכות לבוא מאוחר. הייתן צריכות לבוא. הם צריכים לראות. הם היו צריכים לראות. הן צריכות לשמוע. הן היו צריכות לשמוע. שלום, מה בשבילך? קפה עם חלב, בבקשה. אפשר להציע לך עוגה? מה יש לך להציע? יש מבחר גדול של עוגות. אפשר לראות? כן, בוודאי. אני רוצה עוגת שוקולד. בבקשה. ומשהו קר לשתות. יש מים מינרליים או מיץ טבעי? אני מעדיפה משקה קל. רגיל או דיאטטי? דיאטטי, כמובן. אפשר להציע לך גם עיתון. בשמחה, תודה.
קפה עם חלב, בבקשה. מה יש לך להציע? אפשר לראות? אני רוצה עוגת שוקולד. ומשהו קר לשתות. אני מעדיפה משקה קל. דיאטטי כמובן. בשמחה, תודה.